המילים והחרוזים זורמים ממנו אל הנייר כבר 33 שנים. אין עוד פזמונה ישראלי שכתב כל כך הרבה שירים, בכל כך הרבה סגנונות, בכל העומקים. כמה טיפות מאוקיינוס היצירה שלו. בשנה הבאה, אחי הצעיר יהודה, בן יפה נולד, הלוואי, ברית עולם, לא דיברנו עוד על אהבה, וגם, אבא ניבי, חי, הייתי בגן עדן, ולגעת באושר. אהוד מנור בחר להיפגש איתנו בבנימינה. המושבה שבה נולד ושתמונות נופיה בשנות ה-40 וה-50 חיות מחדש בכל כך הרבה שירים שלו. בשנים האחרונות חזר מנור ביחד עם אשתו אופרה לבנימינה, שם הם בנו בית חדש המשמש אותם בסופי השבוע. הימים היחפים של בנימינה, כן. אהוד, כן. חזרת לבנימינה. כן, חזרתי לפני שנים אחדות. זה בנימינה של סוף שבוע, סופי שבוע. בינתיים, למרות שתשמע, בסך הכל אני מתאר לעצמי שזה צעד ראשון בדרך לשיבה מוחלטת. משום שאני פה בן 61, והחיים לא עומדים להתארך יתר על המידה, אני מתאר לעצמי. אז פה אני רוצה גם להיקבר, אגב, בבנימינה. כן, הייתי רוצה להיקבר, וגם אופרה רוצה. ליד אבי ואימי וליד אחי הצעיר יהודה. אתה סוגר כאן מעגל? כשאני החלטתי שאני רוצה לחזור לבנימינה, לא הייתי בטוח בעצמי לגבי הסיבות. ואני זוכר שדיברתי על זה עם אופרה ואמרתי לה, תשמעי, הביוגרפיות שלנו הן שונות, אבל האמת היא שאחרי כל כך הרבה שנות נישואין, איכשהו אני מרגיש שהביוגרפיה שלך היא גם הביוגרפיה שלי. זאת אומרת, ושלך שלי, זאת אומרת, להפך, אני באותה מידה שאני רוצה לחזור לבנימינה, אני מרגיש שאני מסוגל גם לחזור לבית אורן, שמעולם לא הייתי שם, אבל זה הקיבוץ שבו היא נולדה. מרוב הסיפורים ומרוב ידע אישי לגבי הצורה שבה היא גדלה. בשירים שכתבת על בנימינה יש איזה סוג של תסכול. הארץ השתנתה, המקום השתנה, האנשים השתנו. תראה, בשיר ימי בנימינה אני אומר שכל ימי אני הולך לשם ולא מוצא, והאמת היא שמה שאני לא מוצא זה אני לא מוצא את האנשים שאהבתי. זה נכון. אבל אני מצאתי הרבה דברים אחרים. בכל זאת יש נחמה לחזור למקום הזה שבכל זאת השתנה לחלוטין? אני פה אדם אחר. אני אדם אחר, אני למשל יותר אופטימי בבנימינה מאשר בתל אביב. הרי אתה בתל אביב נניח ואני מבנימינה, ושנינו רואים מה קורה מסביב, ובתל אביב איכשהו זה נראה יותר מפחיד. למה? לא יודע. אין לי מושג, אבל כשאני בא לפה אני מרגיש שיש עוד תקווה, שזה עוד יסתדר, שאנחנו נגיע לאן שהוא, שיש בכל זאת אור בקצה המנהרה. בתל אביב אני ממש לא משוכנע, כבר די הרבה זמן. בהרבה מהשירים שלך אתה מדבר על הארץ שהשתנתה, אין לי ארץ אחרת, כמובן. שיר שאתה בעצמך אמרת שכולם יכולים לשיר אותו, גם מימין וגם משמאל. לתדהמתי ובדיעבד גיליתי. אני כתבתי אותו מצד שמאל. אבל אחר כך גיליתי שכשאתה אומר, אין לי ארץ אחרת, גם אם דעתי בוערת, רק מילה בעברית חודרת, אל אורכה אל נשמתי, וגוף כואב ולב רעב כאן הוא ביתי, זה נכון לגבי כולם. אז השיר הזה הופך להיות יותר ויותר רלוונטי, יותר ויותר מחודד עם השנים. כתבת אותו לפני... כתבת אותו לפני 20 שנה. 20 שנה. במלחמת לבנון. והארץ הייתה כבר אז, אומנם בתהליך של שינוי, אבל... אף אחד לא האמין שהשינוי יהיה כל כך קיצוני ובעצם ימשיך. כן. האמת היא שלהיות ישראלי זה לעמוד במבחן כמעט בלתי נסבל, לאורך זמן. זאת אומרת, אני לא חושב, אני לא מעלה על דעתי במושגים מודרניים, אזרחים, עם שהיה צריך לחיות במתח כזה לאורך זמן כל כך ארוך, שמחיר העצמאות שלו הוא כל כך יקר. וכל כך תובעני, וכל כך קשה מבחינה רגשית. מה ש... תראה, זה... אני מדבר, אני יושב איתך, ואני מדבר איתך פתאום על הארץ ועל הבעיות,
ובעצם אנחנו מדברים בגלל שאני פזמונאי, ואני אף פעם לא רציתי להיות פזמונאי של צרות ושל בעיות ושל כאבי לב ושל ארץ שמשתנה אל מול עיניך. אני בסך הכל רציתי לכתוב שירי אהבה מאז שאני זוכר את עצמי. מה שקרה זה שבארץ, עוד אחד מהסממנים המובהקים לדעתי, זה שהחיים הפרטיים שלך הם ממש אף פעם לא נבדלים, הם אף פעם אין גבול בין למה שחשוב לך באופן אישי לבין מה שחשוב לך באופן כללי. כלומר, אתה תמיד העובדה שאתה חלק מהעם הזה ומהמדינה הזאת, זה יותר מאשר במדינות אחרות, זה פולש אל התחום הפרטי. את רוב השירים שלך כתבת בתל אביב. כאן אתה מרגיש שמעיינות היצירה שלך נפתחים יותר, אתה כותב יותר, זורם יותר. הראש עובד אחרת? זה לא הראש שעובד אחרת, זה הלב שעובד אחרת. אני חושב, משום שאני לא ידעתי שזה מה שיקרה, אבל כשעברנו לבנימינה לסופי שבוע, פתאום גיליתי שזה המקום שבו אני יכול להביא איתי את כל הדברים שלא הצלחתי לעשות במשך השבוע, ואיכשהו באמת כבמתק סמים אני מצליח לעשות פה. פה יש לי השראה. זו ילדותי השנייה, מה שתתני לי אקח. זו ילדותי השנייה, אהוד, כשחזרת לבנימינה, רצית לקנות את הבית הזה בעצם ולגור כאן בבית, משום שזה הבית. זאת המרפסת שבעצם, המרפסת מכילה את כל השירים. אתה יודע, בעיקר התמונה הכי חזקה זה המרפסת הזאת בשבילי בלילה, כשזה חשוך ואין אף אחד בבית. הייתי יושב פה על המרפסת והייתי שומע תקליט כזה של אלה פיצ'רלד או של נט קינג קול או של סינטרה, והייתי יושב פה ושר, והייתי בטוח שאני בכלל בעולמות אחרים. זה היה כאילו תמצית החלום. ולפעמים, אתה יודע, אני חושב, אני מנסה לפרק את זה לגורמים, מה בדיוק? ממה בדיוק מורכב החלום? ואני מגיע למסקנה שהוא מורכב ממצב, שהוא בעיקר איזשהו מצב נפשי, מצב רגשי, מין חלום בלתי מושג כזה שאתה נמצא בדרך אליו. אפילו הגעתי למסקנה שהשירים שלי, אני נהנה לכתוב אותם, כי הם כאילו מעריכים את הדרך אל הדבר הבלתי מושג, שאתה אף פעם כנראה לא תגיע אליו. ושכאילו הדרך היא שחשובה ולא להגיע בסופו של דבר למטרה. זה בשבילי המרפסת, זה כל החיים. הבית כבר לא שייך לנו, ואני אפילו שמח במידה מסוימת שהוא לא השתנה באופן משמעותי. זה עדיין אותו השער שאבי התקין, וזה אותה מרפסת עם אותם אבני השיש, אותם התריסים, זה אני מוכן להתערב, שום דבר לא השתנה. כן, רק קצת עצוב שזה רק בית. כשאתה עוצם את העיניים, אתה רואה פה את הדמויות על המרפסת? כן. מי אתה רואה? כן. את אמא שלי ואת אבא שלי. ואת אחי. בעיקר, אבל גם את החברים הטובים, הם היו באים לשחק פה, על המרפסת. את השכנים שעוברים ומדברים, ואת המשחקים, ואת הכל, הכל. הכל היה פה בעצם. פה היה העולם. צביקה ארנס, יצחק אלף מייזל וגדעון יונת, שהוא יונס כשאני הייתי ויינר. חברים מאותו מחזור, מהכיתה? כולנו מאותה כיתה, ממש, וגם היינו בחבורה מצומצמת יותר שנקראה חסבב, שזה היה נורא מקורי בעקבות חסמבה, חבורה סודית במושבה בנימין. לגדעון חברי היקר, ההר מתפורר והאבן נשברת והידידות לעולם נשארת. משורר. אהוד היה תמיד מפתיע. הוא היה יותר איש העולם הגדול מאיתנו ותמיד הלך קדימה. הקבוצה הזו חסבב, שהוקמה בהשפעתו של חסמבה, של מוזנזון,
אז אהוד פשוט בכיתה ד' הוא היה היחיד בטח שכתב בלי שגיאות, אז לקחנו אותו שירשום לנו, שיכתוב לנו את פנקסי החבר. לא הייתה אז מדפסת. היה פה בית קולנוע מאוד מיתולוגי, שאהוד היה זה שסובב את ה... את התרגום, אנחנו היינו בטוחים שזה הולך, התרגום מקביל למה שנאמר בסרט. אהוד היה משכנע אותנו שזה בסדר, כבר הוא ידע אנגלית. אבל אתה אומר על ההפתעות, ריקודים סלונים, אז איך הגיעו אלינו ריקודים הסלונים? היו לנו בתיכון בנות מזיכרון, זיכרון זה היה יותר עירוני ויותר מודרני, ולמדנו לקומפרסיטה וזה, ואהוד בא אז מהריאלי בחיפה עם צעדים מהפכניים, צעדים כאלה, חורש את העולם מצד לצד. שומעים את ימי בנימינה, את הבית ליד המסילה, את השירים שאהוד כתב על המקום הזה. אתם חוזרים אחורה או שזה... כן, חוזרים. כן, אנחנו גרים פה ואנחנו מכירים את זה, אבל כששומעים את השיר אז אתה פתאום נזרק שוב לאותם מקומות ילדות שמאוד אהבנו. השירים נעוצים בעבר, וזה, אנחנו משתדלים אפילו ככה להכניס את זה לתוך ההיסטוריה הרב הרסמית של בנימינה. אגב, באמת אחד הדברים שהכי מרגשים אותי בבנימינה זה שאני מרגיש שמחבבים אותי פה. זאת אומרת, אני מדבר עכשיו גם על אנשים שלא הכרתי באופן אישי, אני מרגיש נורא נורא בבית. למרות שלא גרתי פה עשרות שנים, ואני הולך ברחוב וניגשים אליי אנשים ומדברים איתי, ואני מרגיש שיש איזה גאוות יחידה כזאת, כן, ושלא עשיתי להם בושות, מה שנקרא. אני נורא אוהב להופיע בבנימינה. אני הופעתי פה המון פעמים. עכשיו שנת ה-80, ויש שבוע שלם של אירועים, ואני לא מופיע באף אחד מהם. אז באמת אשתי אמרה לי, תגיד, מה זה, הם לא פנו אליך? אמרתי, זה נס שפנו עד עכשיו. כמה אפשר עוד לראות אותי? מה אני כבר יכול לחדש להם? היה בך את החלום, אתה שסובבת את התרגום בבית הקולנוע, שמעת מצעדי פזמונים, מוזיקה אמריקאית, התרפקת על סרטים אמריקאים, רצית להיות חלק מהדבר הזה? כן, בלי שום ספק. תראה, החלומות הכי מטומטמים שלי היו שאני כוכב קולנוע. די מוקדם, אז בגבעת הפועל ידעתי שאני הייתי חוזר עם עדנה שייקוביץ' מיומיות אצל גורני, לפני שהוא נתן לי לתרגם, והיינו שרים את כל השירים של הסרטים שראינו. אז אני זוכר, העמדנו שירים כמו אבדה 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 סד מונקי טו דה צ'ים. כן, רקדנו, עשינו הכל, שיחקנו את כל הסרטים, שחזרנו. ותמיד ידעתי שאני אגיע לאמריקה בגלל שמוזיקה אמריקאית הרסה אותי. אמריקה לא הייתה חסרה לי כשהייתי בבנימינה. זאת אומרת, ברגע שהיה לי את התקליטים ואת הרדיו ואת התחנות שאני רוצה לשמוע ושר איתם, אז זה היה טוב. אבל חשבתי שאני אגיע להוליווד. אגב, ההורים היו מאוד בסדר בעניין הזה. הם ידעו שאני מתוסבך בגלל הנמשים ושצריכים לשכנע אותי המון זמן עד שאני הולך לים. אז כל פעם שהיה סרט עם דוריס דיי למשל, מיד היו לוקחים אותי. כדי להראות לי כוכבים עם נמשים. קצת בנימינה עזבה את בנימינה. כי בנימינה של היום זה לא בנימינה של התקופה ההיא. בהגדרות שלך, מי מקדים שלום? בבנימינה של פעם היה עובר מישהו זר, אז היו מסובבים את הראש. ומה זה? ואם היו שואלים אותנו, אתה מכיר את מוישה מבנימינה? ואם לא הייתי יודע... זה היה אסון נוראי, פשוט איך אפשר לא להכיר. זאת אומרת שאהוד היום מדבר על לחזור לבנימינה, זה כבר לא אותה בנימינה. זה מה שקורה לי היום בבנימינה, אבל בשבילי בנימינה זה מצב נפשי. באמת, זה מצב נפשי שנורא מתאים לי, והמצב הנפשי הזה בא לידי ביטוי בשירים. תמיד אנשים שואלים אותי שתי שאלות. תגידי, באמת יש את המסילה הזאת? יש באמת את הכרמל הזה ששם עומד? והשאלה השנייה, שהיא תמיד ככה עושה לי, ככל שאני מתבגרת, הם שואלים אותי, אז מה קרה לילד שדיבר עם כוכבים? שזה כאילו שאלה שמופנית אליך, אבל זה תמיד גם מופנה אלינו. ונראה לי שהיא נוגעת בכל מי שעבר ילדות כזאת בבנימינה. פעם בבית ליד המסילה ראיתי פנים מאירות כי הבית הרב ליד המסילה ידע גם שעות אחרות
החיבור שלך לבנימינה יש בו משהו נקי יותר, תמים יותר. גיליתי שמקור ההשראה הגדול ביותר שלי הוא התמימות. זה לא משנה שאני אומר את זה מעמדה מפוקחת היום, אבל אני יודע שכשאני כותב, אני מסוגל להתחבר בנושא שאני רוצה לכתוב עליו, רק דרך הילדות וגיל ההתבגרות. שזה אולי די מביש, בתור פזמונאי, לדבר על זה ככה, אבל את האמת, כשאני כותב על אהבה, אני כותב על אהבה שידעתי בבנימינה. זאת אומרת, גם כשאני כתבתי לאופרה, וגם שירי האהבה שכתבתי לאנשים בוגרים, התחושות של של המיידיות, של הדחיפות, של הרצון להקריב את עצמך, של הרצון לתת את עצמך עד הסוף, אלא כל תכונות שאני לא זוכר מעצמי לפני, אחרי גיל ההתבגרות. אגב, הוא נראה לי זמן אידיאלי מהרבה בחינות, לא רק כדבר של הילדות. בנימינה תמיד נראתה לי כהעולם בזער אנפין. זאת אומרת, כאילו לא היה צורך לצאת מבנימינה כדי להכיר את העולם. משום שהכל היה פה. היו פה ציונים כלליים וחירותניקים ומפאיניקים, ואני נולדתי בגבעת הפועל, והילדים בכיתה היו גם ממרכז המושבה ומהשיכון. זאת אומרת, במקום הקטן הזה הייתה חברה מאוד מאוד ערה ומאוד מאוד מעורבת, שלימדה אותי המון לקחים שהשתמשתי בהם. כמו מה למשל? למשל, היחס שלי החברתי, למשל, לאנשים, הפתיחות שלי, אני חושב, לאנשים אחרים, לאנשים מרקעים שונים, לתרבויות אחרות. אני נעשיתי מודע למוזיקת עולם, למשל. אני באופן הכי טבעי מרגיש נוח כשאני כותב מוזיקה, מה שנקראת אצלנו ים תיכונית. Okay. כי בבית ההסתדרות, בבנימינה, בילדותי, כשאימא שלי הייתה רכזת ארגונים מאוד עובדות, אני ראיתי את ג'ו אמר, ואני ראיתי את כל את פלפל אל-מסרי אפילו הביאה, והמון זמרים מזרחיים, שריתקו אותי, ובבית אבא שלי הריץ את שושנה דמרי. בשבילו, המבטא של שושנה דמרי זה המבטא שהיינו כולנו אמורים לדבר בו. בקיצור, אלה היו ימים אחרים, ראיית המזרח הייתה שונה. בתחום שלך אתה היוצר הכי פורה בארץ, כתבת הכי הרבה שירים. אני יודע שאתה לא אוהב לספור אותם. כן. אתה כתבת למעלה מ-1,000 שירים, כן. אני חושב שיותר אפילו. אמרו לי שלמעלה מ-1,000, כי כשקיבלתי את פרס ישראל, אז חברים בעבודה, הוציאו מהמחשב את כל הרשימה. הייתה לך פעם את דילמת הפזמונאי מול המשורר, חשבת פעם להוציא שירים ללא קשר או בלי להיות משועבד ללחן? מעולם לא. אני אוהב שירה, ואני אף פעם בחיי לא רציתי לכתוב שירה. אני כותב שירים משום שאהבתי מוזיקה פופולרית, ולבושתי זה גם משום שאהבתי מוזיקה פופולרית לא בעברית. כלומר, הרצון שלי לכתוב נבע מהרצון שלי להתבטא בדרכים שהתבטאו אנשים כמו ג'ורג' גרשווין וקול פורטר וארווין ברלין. כבר לא ניסית לכתוב שירה? לא, לא. רק תמיד ניסיתי לשיר. זאת אומרת, אבל ניסיתי לשיר את השירים שהזדהיתי איתם. ולא הזדהיתי עם השירים העבריים בגיל ההתבגרות, הזדהיתי עם שירי I love you כאלה באנגלית, שלא היו בכלל בעברית. ואת השירים האלה כל כך אהבתי, והתביישתי לשיר אותם במבטא הישראלי שלי באנגלית, ולא פעם גם לא הבנתי את כל המילים, או הבנתי דברים הפוכים, אז התחלתי לחפש מילים בעברית. ובעצם הכתיבה שלי עד היום נובעת ממוזיקה פופולרית אמריקאית, ולאו דווקא זאת שהייתה קיימת וחיה ובועטת בזמן שהייתי נער, דווקא כזאת שהייתה הרבה שנים לפני שנולדתי. לפני שנתיים נערך לכבודך מופע בהיכל התרבות בתל אביב, ושם אתה ריגשת את כולם כשסיפרת שחלית במחלה ממארת וגם הבראת. זה עשה לך איזשהו שינוי מבחינת החשיבה הפילוסופית שלך, תפיסת החיים שלך? כן. זה עשה אותי אדם יותר טוב, אגב, אני חושב, באמת. זה החזיר אותי במידה מסוימת לנאיביות של הילדות ולראייה ההרמונית והעגולה שחייב להיות טוב בסוף. כי כשאני חליתי, זה נראה לי כמו סוף העולם. זה גם קרה נורא נורא מהר. גילו את הגידול, הסירו אותו תוך שבוע, ואמרו לא יודעים מה יהיה וכולי, ותודה לאל, עברו יותר משנתיים ושום דבר, ואני לא עובר שום טיפולים. אבל באותו רגע, הייתי בטוח שאני הולך אל מותי, בלי שום ספק בכלל.
וזה היה הרגע שבו גיליתי את המשפחה, משום שראיתי איך הם כולם עזבו כל דבר שהם עשו. גלי בדיוק ילדה, בת הבכורה שלנו, והייתה מגיעה אליי בשעות כמו 4 בבוקר או 5 אחרי שהייתה מניקה את הילד. לבית החולים. לבית החולים. ואופה הייתה שם כל הזמן וישנה איתי בחדר כשהיה אפשר. וכל הילדים היו איתי ואצלי כל הזמן. ועשיתי איתם שיחת פרידה נורא ארוכה לפני הניתוח. אמרתי להם בעיקר שבעיניי הם הרבה יותר מוצלחים ממה שאני הייתי או אהיה אי פעם. ושאני אוהב אותם. והרגשתי, אתה יודע, זה מוזר, וגם אמרתי את זה, שבגיל 60 ככה הרגשתי פתאום ממש אהוב. בשנה הבאה נשב על המרפסת ונספור ציפורים נודדות. אז תראה מה זה הכוח של שיר אחד תמים שכזה, באמת מבנימינה, שהוא אפילו לא שיר שמח ביסודו. שיר עצוב. הוא יצא שמח, ולא התנגדתי למה שנורית כתבה, כי אני חושב שזה יפה. אבל בסופו של דבר זה שיר על פגישה שלעולם לא יכולה להתקיים, על ייחוד של המשפחה. משום שעל המרפסת אני כבר לעולם לא יושב עם אבי ועם אמי ועם אחי הצעיר, ולא נעשה שם שיעורים אף פעם לעולם, וחברים לא יבואו לשם לבקר אותנו, ולא נדבר עם אנשים שעוברים ברחוב, ולא נשען שם גם בלילות חמים כשאי אפשר לישון בתוך הבית. אתה יודע, כשאתה בא ממשפחה שאביך נפטר כשאתה בן 15, ואחיך הצעיר נהרג כשהוא בן 19, אתה די לומד לחיות עם המוות. זאת אומרת, זה לא משהו שקורה לאחרים, זה משהו שקורה מאוד קרוב אליך. והפחד שהיה לי למשל ללכת לבקר בבית העלמין, נמוג במשך השנים. היום זה כאילו המקום שאני מרגיש בו כמעט הכי נוח. פה קבורים אבי ואימי. אבי נפטר כבר לפני שנים רבות, הוא היה רק בן 47 במותו. ואימי שנפטרה לפני 12 שנה. והדבר היחידי, העיקרי שאני מרגיש פה זה געגועים עזים, פשוט. אני עוד עד היום, ביום שישי אחר הצהריים, מרים את הטלפון לחייג לאימא שלי. ואחרי שהיא נפטרה, גיליתי שאין לי בשני מי להשוויץ. זו תחושה נורא נורא קשה. אתה לא יכול להגיד לה, תשמעי, זכיתי בפרס כזה וכזה, או הנה כתבתי שיר שאני בעצם חשבתי עלייך ועל אבא, או הנה דבר כזה או אחר שקשור אליכם. הרגשת באיזשהו מקום שאתה עושה, כותב בשבילה? כן, כן, כן. הרגשתי לא פעם שאני כותב בשבילה וגם בשביל אבי. אני חושב שהשיר הכי, שהם הכי נוכחים בו, הוא השיר יליד הארץ. ששם אתה ממש כותב עליהם. מודה להם, כן. אבא שר אני לך על שיום אחד קמת ותלך. אמא זה השירו לך על ימי לכתך אחרי אבי לך. שמש בא אל החלון, ענף ירוק מלילה נאור, וילד שפקח עיניו לתכלת, כאן בארץ אל, בצל כרמל, ליד הנחל. אני לא אמרתי לאמא שלי, אבי כבר לא היה בחיים אז, אבל לאמא שלי לא אמרתי שום דבר, ויום אחד היא גם התקשרה אליי. אני נורא בכתה. בעקבות השיר הזה. כן, כי תמיד היא הייתה שואלת את עצמה, לפעמים גם בקול רם, עם למה היא הייתה צריכה לבוא ושהבן שלה ייפול, ואולי זה לא הייתה הביוגרפיה שהיא הייתה צריכה. היו לה כאלה מחשבות, אבל תמיד הייתה מזיזה אותה מצידה די מהר. לא הייתה בה שנאה, גם לא שנאה לערבים דרך אגב, למרות שהיא נולדה ברוסיה הלבנה, היא דיברה ערבית, וגם אבי
שנולד שם, דיבר ערבית, והכיר הרבה החברים בג'סר א-זרקא, והם באו לנחם את המשפחה אחרי שאחי נפל. אחי יהודה, קבור ממש מרחק צעדים אחדים בחלקה הצבאית. אחי הצעיר יהודה, האם אתה שומע? זה תמיד הרגע שהכי קשה להתמודד איתו. זה פצע שלא יגליד, ולא יגליד לעולם. אתה יודע, היינו אצל ההורים, ולמרות שאבי נפטר צעיר, וזה קשה לאבד הורה בכל גיל. וזה היה, אתה יודע, אתה כל כך מודע לאיך הם עיצבו אותך, ועד כמה הם אחראים למה שאתה, ובאיזה אהבה הם עשו את זה. ואני זוכר שאבי, כשהייתי בן 14, הוא היה חקלאי, הוא אמר לי, אהוד, אתה לא תהיה חקלאי, נכון? אז אתה יודע מה, תלך כבר תלמד בחיפה, תלך לריאלי, במקום שתלך פה לאמנסיה קרובה. אני בנוי להאמין שיש חיים אחרי המוות, שיש איזשהו סוג של קיום. אני בשבילי, אפילו אם זה הדרך להתמודד עם המציאות וגם להתנחם, זאת הדרך שלי להתנחם, זה לדבר עם הוריי ולראות אותם ולפגוש אותם ולהתייעץ איתם עד היום. ואת אחי שאני... לא הייתה לי אהבה יותר גדולה אשר אליו. הוא היה כל מה שאני הייתי רוצה להיות. יפה, שזוף. ולא היה לו אף נמש. הוא היה חכם וטוב לב. אני נורא מקווה שהוא מקבל ברוח טובה. כל מה שכתבתי ואמרתי עליו מאז. פתח עיניו לתכלת, כאן בארץ אל, בצל כרמל, ליד הנחל. אבא, שר אני לך, על שיום אחד קמת ותלך. אמא, זה השיר הוא לך, על ימי לכתך אחרי אבי לך.